הזוהר הקדוש, דף היומי, לומדים היום בעזרת השם עמודים קצ"ג קצ"ד, שיעור למתחילים. אנחנו נמצאים בעמוד קצ"ב עוד ראשי י"ד. מאמר הזה, ברא עולמות והחריבן. למה נועד המאמר הזה בזוהר? הוא בא לספר לנו ולתת לנו פתרון לעובדה שאנחנו רואים את מהלך חיינו בעולה ויורד. השכל הישר היה יכול להבין שהתנועה צריכה להיות תנועה ליניארית לכיוון גמר התיקון. שאדם מתקדם ובונה נדבך על נדבך עד שמגיע לקומה העליונה. בונה קומה אחת, אחר כך בונה עוד קומה וכן הלאה, עד שעולה למדרגה העליונה. אבל איננו רואים שהעולם עובד באופן הזה, אלא העולם עובד בעולה ויורד, ביום ולילה, במוות ולידה, וכן הלאה. ואם העולם עובד בצורה כזאת שאנחנו רואים את המחזוריות הזאת של עולה ויורד, של חורבן, של סתירה ובנייה, סתירה ובנייה, משמע שיש לזה שורש קדום בעולמות. הצורה שבה אנחנו לומדים את בניית הדרך של האדם ותיקונו, היא על ידי ראייה איך נברא העולם. ולמדנו שבריאת העולם היא כזו שנותנת לנו את החוקים הבסיסיים, שהם אלה החוקים שמשמשים את העולם. ואומר, החוק הזה שאתה רואה בעולמך, שיש עליות וירידות, עוברים ושווים כמו שהיה לאברהם אבינו, הם דרך התיקון. ולמה זה כך? אומר, בוא, אני רוצה לספר לך את השורש בעולמות העליונים, איך זה קרה. וזה מה שכתוב, שברא עולמות ומחריבן. דהיינו, שבכוונה עשה ככה הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו גם את החורבן כחלק מההתקדמות. כי אם לא היה חורבן כנגד, כחלק מההתקדמות, לא היינו יכולים באמת להתקדם. כי אם ההתקדמות הייתה ליניארית, לא היינו, למשל, אחד מהאפשרויות, לא היינו חשים את החיסרון. ולכן צריך לתת לנו לחוש את החיסרון. כמו שבועטים לנו כל פעם במה שקיבלנו, כדי שנבוא לנקודה אחרת לתקן. למה לא עשה את זה בבת אחת חורבן ובבת אחת תיקון? כי נפש האדם לא יכולה להכיל את התיקון בפעם אחת ובבת אחת. לא בזמן ולא במקום. לכן חילק לנו את התיקון ללאט לאט. אבל בכל לאט ולאט כזה צריך לעשות עוד פעם את כל השלבים. כי כל שלב כזה הוא דבר שלם שצריך לקיים אותו. אז מה שקרה בעולמות של חורבן, עולמות ותיקונם, קורה בכל אחד מהשלבים שאותם אנחנו צריכים לעבור בדרך התיקון שלנו. וכך קרה בעולמות, ונקיש אותם גם לנפש האדם. כך אומר באות רש"י י"ד. אלה תולדות השמיים והארץ. הרי אמרו בכל מקום שכתוב, אלה פוסל את הקודמים לו. אז אם אומרים אלה תולדות, המילה אלה פוסל את הראשונות. מה הם הראשונות? והכתוב שבכאן פוסל את התולדות, תתור. דהיינו, הוא פוסל את מה שהיה חורבן, עכשיו יש בנייה. דהיינו, בהתחלה הייתה מלכות במידת הדין הנקראת תור. מה זה דין? דין זה אומר, לפי החוק, אין בחירה. ככה נכתב מלמעלה, כך יהיה. ומה אחר כך? לא איך שנכתב מלמעלה יהיה. אומר, לא, יש גם שותפות לאדם. האדם צריך לבחור. וזה שאדם יבחר, זה בא בצורה מתוקנת. דהיינו, נותנים אפשרות לאדם להיות בוחר, ועל ידי זה שהוא בוחר, הוא יכול להיתקן ולהגיע לאהבה. ואם לא, וזה רק בא במקום שהבורא ברא את הנברא, ואמר לו, תקבל את האור. אז יש באדם השתוקקות לקבל את האור. ההורים מראו את האדם, והאדם מרגיש, או הולידו את התינוק, תינוק מרגיש, אני רוצה לאכול, אני רוצה לשתות, אני רוצה להתפתח, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להשכיל, אני רוצה להתקדם, אני רוצה להיות בעל כבוד מהעולם, אני רוצה להשיג הישגים אישיים. השתוקקויות של האדם הולכות ומתפתחות. אבל באים ואומרים לו, יש עוד חוק מלמעלה. חוק הבחירה. אתה חייב לבחור באהבה. כי אם אתה מתנתק מהבורא, אז אתה לא יכול לקבל את ההערה מהבורא. ואתה נמצא במעין פלונטר. מצד אחד, הבורא אומר לך, אני נותן לך רצון להיות מאושר. מצד שני, אם אתה לא תוותר על הרצון הזה ולא תעקוד את עצמך, לא תוכל באמת להיות מאושר. אומר, אתה צריך להיות מאושר, אבל תגיש את הצוואר שאני אשחט אותך, ולא תהיה מאושר. ותוותר על האושר. איך אפשר? אומר, זה ככה צריך. עכשיו אתה יכול לבחור. ואתה צריך גם להתחייב שאתה עושה כך. אם אתה מוכן להתחייב, זה טוב. אם לא, לא תהיה מאושר.
אז הוא אומר, אני בראתי עולם. מצד אחד, עשיתי את יצחק. ביצחק יקרה לך זרע. נתתי לך רצון לקבל. ברצון לקבל תקבל את כל התענוג. אבל מה? אני שוחט אותו. מוזר. סתירה, לא? נכן? אבל אתה צריך להיכנס לברית ולהסכים לזה. אבל זה חסר היגיון. אומר נכון, אתה צריך לוותר על ההיגיון שלך. ההיגיון שלך אומר שאם תוותר על הרצון לקבל, לא תהיה מאושר. ואני אומר לך שיש היגיון אחר בעולמות, שאתה תוותר על הרצון לקבל ותהיה מאושר. כי אם לא תוותר על האגו שלך, על הרצון לקבל, לא תשחט את הרצון לקבל שלך, לא תוכל להיות מאושר. אבל אתה, תהיה לך כל הזמן השתוקקות שאתה לא מוכן, ואתה צריך לכן להיכנס לברית. אתה צריך להסכים, לחתום, חוזה, שאתה מוכן לוותר על עצמך. ואם תהיה מוכן לוותר על עצמך, תגיע לאהבה ותיכנס לברית. אבל אני כל הזמן הייתי גרום לך להרגיש שאם אתה מוותר על עצמך, אתה מת. וכל הזמן אתה צריך מחדש להגיש את הצבא, שישחטו אותך. אבל אתה צריך להתחייב לזה. כי אני יודע שאתה לא תסכים. עוד מעט אתה מרגיש עכשיו אהבה, עוד מעט קצת, לא תרגיש תענוג, מיד אתה תוותר ולא תעמוד בדבר. אתה אומר, אם אני אוהב, טוב, אם אני לא אוהב, מה, בשביל מה אני צריך את זה? ואז אתה תברח עוד פעם למיטה הפרטית שלך, לפרטיות שלך. תהיה עוד פעם מסר. זה ככה אני עשוי. אני עשוי משתוקקות, ושם אני הולך. אומר, אתה צריך ברית. הברית מכריחה אותך לעשות גם אם אתה לא רוצה. ואם אתה לא מוכן לזה, אין מה לדבר. אתה תישאר במידת הדין, תפעל איך שאתה רוצה, ואני אפעל איך שאני רוצה. אתה רוצה אנוכיות? קח אנוכיות. תיסע בתוצאות. אתה רוצה עריריות? קח עריריות. אתה רוצה גאווה? קח גאווה. אבל אתה נושא בתוצאות. זה מידת הדין. שואל לזוהר הקדוש, למה ברא הקדוש ברוך הוא עולמות מלכתחילה? כדי להחריב אותם. הלא מוטב היה שלא לברוא אותם ולא להחריב אותם. מה מהלך הזוהר? אומר בוודאי שיש כאן סוד. לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מתבלבל. הרי הוא עשה ככה, זה עובדה. הוא עשה מציאות שכל פעם אנחנו מרגישים חורבן, נותן לנו השתוקקות גדולה לקבל לעצמנו, ואומר, אני מחריב את זה, נותן לך גם מציאות אחרת. של רצון לקשר, רצון לאהבה, רצון לדבקות, רצון לחברות, וכל פעם אחד השקרות שיותר גדול, אתה פוגש בזה בעוד יותר עוצמה, ועוד יותר אתה צריך לוותר. כי לאדם קטן, גם קשה לוותר, אבל צריך לוותר על דברים קטנים. כשאדם הוא גדול, צריך לוותר על דברים גדולים. כי מה פירוש שואל הזוהר שאלו מחריבן? הלא אין הקדוש ברוך הוא מחריט מעשה ידיו. ולא עוד אלא שנאמר בשמיים הללו, כי שמיים כעשן נמלחו. ואם כן, מה שמה שהקדוש ברוך הוא עושה? ואחר כך מוכר את מה שעשה. שזה ייתכן בבני אדם ולא בקדוש ברוך הוא. וכנגד, זה איך שואלים החיצוינים, אומרים, הבורא התברך, ברא את העולם כדי שנהנה. אז תיתן ליהנות. מה, הבורא רוצה שנהנה הרי? אז תן ליהנות מהחיים. חיים רק פעם אחת, תן ליהנות, ככה הם אומרים, כי הבורא נתן חיים. ולכן צריך לראות שהקדוש ברוך הוא לא מתבלבל. ואומר לנו באות רשתת זין, זה סוד הדבר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותו בהתורה. דהיינו העולם ברור דרך התורה, שהתורה היא נותנת את האפשרות שיהיה עולם מתוקן. והעולם המתוקן חייב לכלול בתוכו גם את החורבן. אומר שהעולם המתוקן תלוי בתורה. מהי התורה? ברית אש. נוטריקון, ברית אש. למה אש? אש זה מדרגת הבינה. אש היא הברית החזקה ביותר שקיימת, הן מצד השלילה והן מצד החיוב. מצד השלילה היא שורפת עד אפר, ואפר זה כליה של דבר. מצד שני, אש זה הקיום הגדול ביותר שמחבר אותך לרוחניות שהיא מדרגת הבינה. ולכן היא מחברת את האדם למדרגה הגבוהה ביותר. בנקודת האש העליונה אתה יכול להתחבר. אז אומר שזה הברית. אם תקיים, הברית אש הזאת תקיים אותך לתמיד. אם לא תקיים, האש הזאת תשרוף אותך. ואלו השמיים שנבראו ועומדים על התורה, נאמר, השמיים שמיים להשם, והארץ שנברא ועומדת על התורה, היא נקראת ארץ החיים. והיא ניתנה לבני האדם ולא לגויים. אתם קוראים אדם ואין אומות העולם קוראים אדם. למה?
אומר, ואחרי ברא שמיים וארץ על תוהו, שאין שם יסוד שהיא ברית, שישין אותם עליו. דהיינו שמיים וארץ תחתונים שהם זון, שמטרם שנמתקה המלכות בבינה, הייתה אנו כבר בבחינת תוהו, שעליה נאמר, וארץ הייתה תוהו. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא בא ורצה לתת את התורה לאומות העולם. מי זה אומות העולם? החיצוניים. דהיינו, אלה שרוצים לקבל רק לעצמם. אלה שבנויים רק ממלכות שלא כלולה בבינה. שבנויים רק מצד של גוף ולא מצד של ראש. רק מפרטיות. ממה שכיף לי, ממה שטוב לי. ומי שבנוי בצורה כזאת, לא מוכן לקבל ברית. הוא מוכן לתת מעצמו המון, אבל כשמתחשק לו. והוא אומר, אבל אני עושה יותר מאלה שמוכנים לחתום על ברית. הוא אומר, כן, אבל זה לא שווה כלום. למה? כי הברית מחייבת אותך. אתה לא מוכן להתחייב, כי אתה אומר, אולי לא יתחשק לי מחר או מחרתיים או אחרי שבוע או אחרי שנתיים. אבל אומרים לך, בלי ברית אתה לא יהודי. בלי ברית אין אהבה. אהבה חייבת להיות מושתתת על ברית. ולכן, אומות העולם לא רצו לקבל את התורה. ואומות העולם שבה אדם לא מקבלים, לא רוצים לקבל את התורה. ואז מה עשה? הבורא יתברך, יקבו המים אל מקום אחד. אומר ברשות ח'. דהיינו, כל התורה שהיא המים, כל החיים, שהתורה מייצגת את החיים, נקבים אל מקום אחד. אחד זה נקרא אהבה, שזה גימטריה אהבה. כל המים, כל החיות מתנקזת למקום אחד, שנקרא ישראל, שכל הרצון הוא ישר כל. שכל הרצון שלך הוא ישירות להשם, במקום הזה נקבית כל החיות של האדם. ואתה צריך להסכים לזה. אם אתה מקבל לעצמך את הברית, אז אתה נכנס את המקום הזה, ששם יש את החיים. אם אתה לא מוכן לקבל את הברית, אז כל החיים שאתה תשיג יגרמו לך למוות, כי ארץ חרבה ויבשה. נשמותיהם של ישראל, הם באים ממלכות שהתכללה בבינה. כמו שאומר בבית שער הכוונות, בעוד פי ה'. והגויים באו ממלכות שלא התכללה בבינה. מאדם בלי יעל, שלא מוכן לקבל עול תורה ומצוות. מה זה עול תורה ומצוות? שבברית יש עול. ואדם לא רוצה לקבל את העול הזה. אומר, אם יהיה לי קשה, אני רוצה לעשות מה שבא לי. אבל זה צד של בהמה. וצד של אדם מוכן לקבל ברית. ויודע שבדרך זה הוא יתקדם. אבל הברית הזאת גורמת לכך שכל פעם שמגיע צד הדין, כל פעם שמגיע הרצון לקבל לעצמו, הוא מוכן לוותר עליו. ולעבור מהמצב של רצון לקבל לרצון שיהיה בעל מנת להשפיע. והדרך הזאת של לקבל בעל מנת להשפיע היא הדרך הראויה והנכונה לאדם. ואם אדם מוכן לקבל זה, זה אומר שהוא נכנס להיות יהודי. ואדם שלא מוכן לקבל על עצמו ברית, אז לא יכול להיכנס להיות יהודי. וכל פעם כשאתה מגיע לאיזשהו רצון פרטי, שהוא המקרה, המקרה מפגיש אותך עם התאווה האישית שלך. אתה רואה תפוח, מגיע התאווה האישית שלך. אתה רואה מכונית, אתה רוצה את המכונית. אתה רואה בית גדול, אתה רוצה את הבית. אתה רואה ופלה, אתה רוצה את הופלה. אז מה עושים עם הופלה? קודם כל צריך להתגבר. ועכשיו צריך לברך על זה. למה עושה הברכה? אומרת, אני מתקשר להשם. כל מה שאני אוכל זה בשביל לברך את השם, בשביל להתקשר להשם. אני לא אוכל כי אני רעב, אלא כדי להתקשר להשם. אבל זה קשה. אבל זה מידת הדין. כי אם אני לא יהיה רעב, איך אני אוכל לברך את השם? אם לא יהיה לי תאווה לגלידה, איך אני אוכל לברך את השם? אם לא יהיה לי תאווה של כבוד, איך אני אוכל לקבל את הכבוד בשביל השם? אבל צריך להיזהר. וזה מידת הדין שהיא חייבת להיות מוקדמת. זה החורבן שחייב להיות בעולם. שהיא מידת הדין, שהיא צד הגוי שבי. אבל התפקיד שלי, לפגוש את צד הגוי, ולהעביר אותו לצד ישראל. לפגוש את צד הגוי, ולהעביר אותו לצד ישראל. ורבים מאומות העולם מתייעדים. למה? כי הם מבינים שהפחד הזה של להיות רק גוי, נופל עליהם. ולכן לעתיד לבוא, יהיו הרבה גויים, אומות העולם, שירצו לבוא ולהתגייר. אבל בסופו של דבר, כל אומות העולם יצטרכו לקבל את התורה. התורה צריכה להיות תורה אחת לכל אומות העולם, לא רק לישראל. כי כולם צריכים לעבוד את השם. כמובן שבתוך זה יהיו אלה שבאו לברית קודם ואלה שאחר כך, אבל כולם צריכים לעבוד. כל האנושות צריכה לעבוד את השם. אנחנו רק פורצי דרך לעולם כולו. אבל קודם כל אנחנו צריכים לשמור על הברית.
והברית הזאת צריכה להיות חזקה וברורה. ואז כל דרך התנהלות של חיינו, בכל הירידות, כל הירידות בודקים אותנו. אתה עומד בברית, התקדמת עוד שלב. אחר כך מפגישים אותך עוד פעם עם רצון שהוא דין. הכללת אותו בבינה מתוך בחירה, אותו ממת בברית, אותו אתה מתקדם. וכן הלאה, וכל פעם אתה נבנה עוד פעם ועוד פעם. וזו דרך התיקון. לכן חייב היה לבנות את שני הדרכים, שמתוך בחירה, כל פעם מחדש כשאתה פוגש בהשתוקקות העצמית שלך, תוכל לפעול מתוך ברית, להכליל את זה במידת הבינה, במידת השפעה, במידת הכלל. וזו הברית שעליה בנויה, לכן בנה עולמות והחריבן, בכל מקרה ומקרה שאתה מגיע אליו. ולכן התנועה של החיים שלנו היא בעולה ויורד. כל פעם הירידה היא פגישת הדין, אם לא פעלת אותו במסגרת הברית, התרסקת. ועובר עברה ושונה בה, נעשית לו כיתר. ואז אתה יורד יותר ויותר, עד שאתה פתאום תופס את עצמך ברגע. החיים מחייבים אותי למשהו. פתאום ההתחייבות הזאת של החיים מכריחה אותך. אם אתה לא מגיע להתחייבות מהצד המשכלל אותך, אתה מגיע להתחייבות מהצד המקיים אותך. ואז אתה רואה שאתה פשוט לא יכול יותר. אבל במקום להגיע לשם, תראה שיש לך גם ברית על השכלול, ולא רק ברית על הקיום. כי מי שמגיע כבר לברית שחייב לעשות בגלל הקיום, זה אומר שהוא לא עשה בשכלול. ולכן כדאי לנו לשמור על הברית ברמה הגבוהה שלה. שכל הזמן ירצות להתקדם, להיות משוכללים, להיות יותר בני אדם, להיות יותר פועלים למען הכלל, ולהיות יותר פועלים לקשר אמיתי עם השם יתברך, ומקבלים על עצמנו את הברית. הן מבחינת ההלכות, אבל גם הן מבחינת ההנהגות, ויחס בין אדם לחברו. בשיעור הבא אנחנו נדבר יותר על איך העולם הזה בנוי, ואיך זה קשור למידת אברהם אבינו, שהתחיל בקיום הברית הזאת, שלא ניתנה מצוות המילה הראשונה, ואיך זה קשור גם אלינו כיהודים. למה הוא האב הראשון שלנו, ולא נוח או שם או ירד וכן הלאה, או האדם הראשון, ודווקא הוא אבינו, כי בו מתחילה הברית, כי משם מתחילה שורש התורה, אב התורה. אבל זה נדבר בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.